התורה שבעל פה, חוקי הטבע. בהתחלה עדיין ניסיתי להגן על הכתובים, מה שכן נכון בכתובים, ולציין זה אמת וזה נכון, זה הובן לא נכון וזה יצא מקשרו. אבל כבר משנת 2021 הבנתי שזה מיותר להתפלסף על הכתובים, כיוון שיש לנו תורה אמיתית שלא סותרת את עצמה. תורה שהפשט שלה באמת פשוט, ולא מתחיל מדרש שמוציא את הפסוק מהקשרו. ובכך היא תורה פי אלף יותר טובה מהכתובים שנכתבו על גבי השחתה מדור לדור. אז כעת רק צריך לגלות את השיטה למציאת תשובות לפי התורה הזאת וזהו. בתורה הזאת אנחנו לומדים שיטת חיים ופחות מדרבנים לשנן הלכות. אז כאמור, התורה הזאת היא מכלול של חוקי טבע, ויש כל מיני חוקי טבע שפועלים כאן במציאות, ומהם ניתן להבין מה הסדר שנכון להמשיך להיות בעולם, ומה טוב ומה רע, מה ממשיך חיים ודואג לאיכות הסביבה והוא לא בא על חשבון הזולת, ואילו מה גורם מוות, איסורים או נזק סביבתי, או שהוא בא על חשבון הזולת. אז אם נדע להתבונן נכון בחוקים הפשוטים הללו, נוכל לדעת את הבסיס של כל התורה פחות או יותר, ומשם נוכל רק להתפתח ולהשכיל עוד ועוד בראייה כוללנית ונרחבת. כך נגלה למשל שיש כל מיני פרמטרים שניתן להבין דרכם נוסחאות למציאת נעלמים, מין חוקי עזר שכאלו שבעזרתם ניתן לגלות תשובות לכל מיני שאלות, כמו למשל חוק שאומר יש ספירות בעולם, הוא חוק שיכול לעזור לנו לדעת כמה מימדים יש, או החוק שלכל דבר יש קודם ונמשך, הוא יכול לעזור לנו לגלות איך התחילה המציאות, וכן על זה הדרך. יש כל מיני חוקי עזר, פרמטרים, שעונים לנו על נעלמים. מה הטעם בחיים, כיצד יראה עולם שהצליח להחלים לגמרי מכל הנזקים שהאנושות גרמה כאן, ומה הדרך לגרום להחלמה הזאת. במילים אחרות, האם יש שיטה סדורה להבאת גאולה לעולם, או שצריך לחכות למישהו מיוחד שיעשה את העבודה במקומנו. זאת אומרת, אנחנו מחפשים תורה שתענה לנו על כל מיני שאלות סבוכות, כמו איך יודעים מי צודק, מה נכון, תורה שתעשה לנו סדר בעניינים. אנחנו מדברים על תורה מוכחת ולא תורה שנמצאת בגדר אמונה. תורה הגיונית ולא תורה שאומרים לך בלא לחפש היגיון. בסרטון הזה נדבר על תורה שעונה לכל מה שדיברנו עליו, והיא התורה שבעל פה. כלומר, תורת חוקי הטבע. חוקי הטבע נקראים תורה שבעל פה, כיוון שאפילו אם תכתוב אותם הם עדיין יישארו בעל פה, קבועים ביקום ומתפעלים אותו. התורה הזאת היא תורה חושית והגיונית, וניתן להזדהות איתה כיוון שהיא תורה שפועלת ממש עכשיו, ולא צריך להסתמך על סיפורי היסטוריה שלא חוזרים על עצמם שוב כל עת מחדש. אז כמו שהבנתם, התורה שאנחנו מדברים עליה היא בכלל נקראת חוקי הטבע. וכעת כל מה שנותר לנו הוא להסביר מהם חוקי התורה הזאת. אז קודם כל, אחד החוקים בתורה הזאת הוא שהתורה הזאת ניתנת להבנה כל הזמן, כך שקל לזכור אותה, כיוון שהיא ניתנת להשגה דרך החושים שלנו בכל עת. כמו שמהלך יום חוזר כל יום, ומהלך לילה חוזר כל לילה, ומזגי האוויר חוזרים על עצמם במחזוריות כל שנה, ככה למעשה כל חוקי הטבע מתממשים כאן במחזוריות במהלך חיינו, ובכך ניתן לחוות את חוקי הטבע ולא צריך להישען על אמונות מסיפורי היסטוריה. הגישה בתורה הזאת היא שהעשייה נצרכת, ודרך העשייה גם זוכרים את התורה. אז מדובר בהבדל מהותי בין כתובים שבהם נאמר ושיננתם לבניך, לבין תורה שקל לזכור אותה, כי אנחנו אמורים להיות במצב בו פשוט מקיימים אותה כדרך חיים, מתוך הרגש, והשינון פחות רלוונטי בה. אז בואו נראה כמה פשוט לדעת את התורה הזאת. נגיד אדם קם בבוקר והוא לא רעב ולא צמא בהתחלה, אבל כעבור כמה שעות הוא נהיה רעב. מה הוא יודע שהוא מצווה לעשות? נכון, הוא מצווה לאכול. וואו, איזה יופי, אני לא צריך לזכור שיש מצווה לאכול, כי אני מרגיש את הציווי הזה. ככה כל התורה הזאת היא תורה חווייתית, אתה מרגיש אותה וחי אותה כל הזמן. לעומתו, יכול להיות מישהו שאיכשהו קם בבוקר הוא כבר היה רעב. מה הוא ספציפית מצווה לעשות?
נכון מאוד, מתי שהראשון לא אוכל, השני לעומתו דווקא כן מצווה לאכול. אז מי מצווה עלינו? בדוגמה הזאת ראינו שהטבע שלנו הוא שציווה עלינו. לפעמים טבע העולם הוא שיצווה עלינו, ולפעמים הטבע בכללותו הוא שמצווה. באמת היא שטבוע בנו לדעת מה נכון לעשות, מצד הטבע, אבל פשוט בדרך של אמונה, יחילו אותנו תסביכים של הסברים שכביכול רק הרב או המדריך או המדען או המאמין יכולים להסביר לנו מה נכון, ובכך הרגילו אותנו להיות עיוורים. למשל, אתה רץ ומתנשף ומרגיש לחץ בחזה וכאבים. מה בפשטות טבוע בך לדעת? לא נכון לרוץ למרחקים גדולים מדי. מה באו מאמני הכושר ואמרו? תתעלם מהרגש שלך, או אל תדאג, זה יעבור לך, אתה יכול להסתגל להנהגות אחרות חס ושלום. בכך הם עלולים לגרום לנו לאבד אמון בחושים שלנו ולהיות תלותיים באמון שלהם. או יותר גרוע, הם עלולים לגרום לך לאבד את הפעילות הטבעית של הגוף ולקבל הקשרים שבהם הגוף מתחיל לקבל על עצמו הנהגות מבלבלות מצד המציאות החולה. באותה גישה פועלים גם הרבנים המסורתיים והמדענים המודרניים. הם אומרים לנו, אל תסמכו על החושים שלכם, החושים שלכם לכאורה עלולים לתעתע בכם. תנו לי לראות במקומכם, או לחקור במקומכם במכשירים מיוחדים, או בכלים שאין לכם. ותנו לי לגלות במקומכם. מה אנחנו אומרים לעומתם? כל אחד יסמוך על החושים שהבורא נתן לנו, אחרת למה הוא נתן לנו חושים? פשוט מאוד יש לנו חושים על מנת שנוכל לדעת עובדות. כשמדברים על עובדות, אני ואתה רואים את אותה עובדה בדיוק אותו דבר, פשוט מזווית הסתכלות שונה. ובכך נוצר מצב בו אין קונפליקטים או סתירות, כי מה שאני רואה, גם אתה רואה. אם הבנתי לא נכון את הסיטואציה, או אם פספסתי עובדה מסוימת, אז ניתן להאיר את עיניי, ויש על מה לדבר. אבל כל עוד שאנחנו רואים את אותם עובדות ונסמכים על אותם קשרים לוגיים, אנחנו נגיע לאותם מסקנות. אז החוק השני הוא שידיעה ששווה להתחשב בה היא כזאת שיש בה השכלת עובדות עם קשר לוגי נכון. ושוב, כבר טבוע בנו לדעת מה נחשב קשר לוגי נכון. למשל, אם מישהו יגיד לך שהרצפה עשויה מפרקט, ונגיד שזה באמת עובדתי, ואז הוא יגיד לכם, לכן תעשו עמידת ידיים על הפרקט. מיד תגידו לו, אבל מה הקשר, נכון? ולמה נגיד כך? כיוון שטבוע בנו לדעת מה נחשב קשר לוגי, ומה לא קשור בכלל. לכן החוק השני הוא שכשרוצים להגיע למסקנה חייבים להישען על עובדות עם קשר לוגי נכון. דגש על עובדות ולא על סיפורים שמתיימרים להיחשב כעובדות. כי לכל עובדה טבעית יש לה מסר לתת לנו, וחשוב שתהיה מושכלת דרך החושים שלנו. עובדה טבעית היא הנהגה או מבנה שבא ללמד חוכמת חיים. ושוב, אני סופר כאן חוקים שאנחנו אמורים לחיות אותם. הם אמורים להיות לנו ברורים מאליהם. בעתיד לא נראה לי שנצטרך להסביר לילדים שלנו, אתם יודעים, תלמדו מעובדות עם קשר לוגי. אלו חוקים שצריך לפרש אותם רק לאנשים כמונו שנפצעו ונחבלו מכבלי האמונה המודרנית של מחקרים בכלים לא טבעיים או אמונה מסורתית של דתות למיניהם. אני רואה את עצמי אומר לילד שלי, מאיזה הנהגה למדת לפעול כך? או משהו בסגנון הזה. כי אנחנו אמורים לחיות את החוקים הללו, וכך נמצא שלא נצטרך להסביר לו, אתה יודע, צריך ללמוד מחוקי הטבע. כלומר, הדרך תחשב ברורה מאליה כבר. עכשיו, צריך לקחת בחשבון שהגענו לדור שבו הטבע נראה חולה בעיני רובנו. מה זה טבע חולה? מדובר בכל מיני הנהגות שלא מלמדות מה נחשב טוב, אלא הן מלמדות מה נחשב מחלה. הן מראות מה זה רע. וכאשר גוף חולה מתנהג במחלה, הוא מרגיש כאב או סחרחורת או מחושים רעים, ואז הוא צריך להיות מודע לכך שאדם בריא לא יחווה מחושים כאלה. אחרת הוא עלול לחשוב שאין טעם בחיים, עם חוויות כל כך נוראיות. לכן, גם אנחנו, כשאנחנו מתבוננים בטבע כיום, הכוונה כשאנחנו מתבוננים בכל מיני הנהגות שלכאורה כולן טבעיות, אנחנו צריכים להפנים איזה הנהגה באה לזעזע אותנו ולומר שאנחנו חולים וגורמים לעולם להיות חולה, ומצד שני איזה הנהגות באו לומר מה כן נכון להיות בעולם. אז למזלנו יש חוק שקובע שלמרות הכל, תמיד מול הנהגה שלילית
יפעל בעולם גם הנהגה חיובית. מול מבנה שלילי יהיה גם תמיד את אותו מבנה שהוא חיובי. וכך גם אם לא מגיע לאף אחד מאיתנו, תמיד יישאר מצב בו נוכל למצוא בין השברים של כל מי ששובר את חוקי הטבע ולא מקיים אותם, עדיין נוכל למצוא בין השברים, שברים של חוקים שכן מתקיימים קצת פה ושם דרך אחרים. אז לפעמים יהיו מיעוט עם תכונות מיוחדות כגון צבע אחיד, או גודל מיוחד, או גיוון של צבעים מאותו סוג של בריאה, או יכולות מיוחדות כגון ראיית קולות וכדומה. ואז למרות שאין הרבה עם יכולות כאלו, עדיין המיעוט הזה, כיוון שיחד עם עוד הנהגות הוא משלים לחוכמת חיים מושלמת, לכן המיעוט הזה יוכל ללמד על הכלל, מה יקרה כשכולנו נפסיק להשחית בטבע. אז אוקיי, מה זו חוכמת החיים המושלמת הזאת? או במילים אחרות, במה ניכרת חוכמת חיים מושלמת? חוכמת החיים המושלמת ניכרת בכך שהיא מושלמת בכל רמות החיים, כגון בדומה ובצומח ובחי. כלומר, מדובר על הנהגה שקיימת בכל רמות החיים, והיא מבטאת המשכת קיום בעולם. זאת אומרת שיש לעולם שלם שההנהגה הזאת נכונה לפעול עליו, והוא יחיה ככה. או במילים פשוטות, היא מבטאת חוכמת חיים מושלמת. פשוט, במה היא מושלמת? היא תהיה מושלמת בכל רמות החיים. אז בואו נסכם את שלושת החוקים שיש בתורה שבעל פה. 1. מדובר בחוקי טבע שחוזרים על עצמם כל עת, ולכן קל לזכור אותם, כי אנחנו צריכים לחיות אותם ולהרגיש אותם. 2. מדובר בידיעות ששווה להתחשב בהן. מה זה ידיעות ששווה להתחשב בהן? הן ידיעות המבוססות על עובדות עם קשרים לוגיים נכונים. 3. לקחנו בחשבון שיש הנהגות שמלמדות חוכמת חיים, מה טוב, ויש הנהגות שמציגות רוע, חוכמת מוות, ואנחנו צריכים להבין מהם מה נחשב רע, שלא נכון להמשיך להיות בעולם, כדוגמתו. גם דיברנו על כך שחוכמת חיים מושלמת היא כזאת שמתקיימת בכל מיני רמות חיים שונות, והיא נכונה להמשיך להיות בעולם בכל רמות החיים, כלומר שעולם שלם נכון לפעול על פיה. אז יש לנו חושים, דרכם אנחנו יכולים לדעת עובדות עם קשר לוגי נכון, ואנחנו לומדים מעובדות שחוזרים על עצמם במחזור חיינו בעולם. אז כדי לא להתבלבל, אנחנו לומדים רק מהנהגות שמתקיימות בכל מיני רמות חיים שונות, ושהם נכונים להמשיך להיות בעולם. כלומר, להמשיך להיות זה שווה ערך ללחיות בעולם, באותו גוף כמובן. הסוף. אם אהבתם, תנו לייק, תפרגנו, זה עושה לנו שמח. אם אתם אוהבים את הסרטונים מהערוץ שלנו, ועדו שאתם רשומים ושלחצתם על הפעמון כדי לקבל התראה על כל סרטון חדש שיעלה. ועד הפעם הבאה, יאללה ביי.